מסירות נפש על קדושת השם, היא פותחת רובד יותר עמוק של המציאות ומגלה את הנס. כל הניסים הנפלאות שיש היום במדינת ישראל, ויש כל הזמן ניסים, שיהיה ברור, וכל ההצלחה המדהימה, הכלכלית וכו', זה בזכות חיי צה"ל. בת של השליט הרומי נרצחה פה בארץ ישראל, בלוד. אז הוא בא לקהילה היהודית בלוד, הוא אמר, או שתמסרו לי את הרוצרים או שאנחנו נהרוג את כולכם. באים שני יהודים, לוליוס ופפיוס, בפני רב הקהילה, ואומרים, אנחנו רצחנו אותם. הם תלו אותם, וככה הצילו את הקהילה. אחרי כמה ימים מגיעים שני חבר'ה לרב, אומרים, אנחנו רצחנו אותם. הגמרא אומרת, אין מי שעומד בפחיצתם. מסרו נפשם כדי להציל את הקהילה היהודית. אין מי שעומד במחיצתם. אתם שומעים מה שכתוב? כל גדולי ישראל וכל הדורות. אין מי שעומד במחיצתם, אומרת הגמרא. שנשים עולים לקברי צדיקים. יפה מאוד. נושאים מצווה, תתפלל, קבר אריזה, קבר רבי יוסף קארו וכו'. אומר, יש פה הר הרצל. עכשיו התפילות מקבלות יותר. כי אין מי שעומד במחיצתם. או שאנחנו מאמינים בדברי חז"ל, או שיש לנו תפיסה הפוכה מדברי חז"ל. כך חז"ל אומר. כל חייל שמתגייס, הוא מתגייס על דעת כך, שלא ברור שיחזור לחיק משפחתו. כשאני לוקח את הבן שלי לבקו"ם, זה לא מביא אותו למחנה נופש. יכול להיות שזה זהו, לנצח, אני לא אראה אותו יותר. ובשמחה אני מביא אותו. אתה מטורף, אתה מוכן להרוג את הבן שלך? כן, אני שמח שהבן שלי בא להציל את האומה. אשכב שהוא זכה למות על קידוש השם. אני בצער להיפרד ממנו, אבל אני שמח על התעלותו הרוחנית. שמצטערים, הבן נפל, נכון? בצער אדיר, לגבור בן. תראה, הוא יכול להקים משפחה, וילדים לעולם, ולעשות הרבה מצוות, ללמוד הרבה תורה. כל מה שלא תגיד, זה לא יהיה אפס קצר, מיליארדית, במדרגה שהוא הגיע אליה עכשיו. הוא נקרא קדוש. זה לא סתם דברי שחק כדי לנחם את ההורים. הוא נקרא קדוש, כלומר כמו אברהם אבינו. כמה היו אנשים קדושים בכל ההיסטוריה של עם ישראל? אומר הרמב״ם, אברהם אבינו, יצחק, יעקב, משה רבנו. אנשים עבדו מזכות נפש את הקדוש ברוך הוא והתעלו לפסגות אדירות של דבקות בשם, הגיעו למדרגת הקדושה. והוא היה בחור פשוט, חטף כדור בלב. אותו כדור שפילח את חולצתו ופילח את גופו והגיע ללב שלו, בן רגע אחד חיבר אותו לכנסת ישראל, שעליה נאמר כולך יפה ראיתי ומומן בך. והוא כל, הוא כנסת ישראל עכשיו. כי הרי אותו רשע, רוצח שפל שירה עליו כדור, הוא לא ירה כדור על יעקב בן שמעון, הוא לא מכיר אותו בכלל. הוא ירה כדור על כלל ישראל. הוא שונא את כלל ישראל, את זה הוא רוצה למחוק. אז הכדור הזה ייחד אותו בן רגע אחד לקדושת כלל ישראל. זאת הנחמה היחידה. אז אנחנו לא מאחלים את זה לאף אחד, ולא רוצים שזה יקרה וכו' וכו'. אבל צריך לדעת מה זה המדרגה של חיילי צה"ל. לא חייבים למות כדי להגיע למדרגת הקדושה. הנכונות למות היא כבר מעלה אותך למדרגת הקדושה. אתה מוכן, אתה מגיע לשם, זה אומר, קח את החיים שלי. אני מוכן, כל רגע, כל שנייה, למען עם ישראל. זהו, אתה כבר שם, בבקשה. אדם שהתעלה למדרגה הזו, הפך להיות אדם אחר. טוב, בחיי האזרחות הרגילים, אתה חושב שהוא שווה לכולם, אבל הוא אדם אחר. כלומר, יש בו את הנכונות הזו, וכל רגע נתון זה יתפרץ. קורא פיגוע, הוא הראשון לרוץ. כי הוא כבר שייך למדרגה הזו של מצוות נפש. ומי שלא חווה את החוויה הזו של נכונות למות, אין בו את התכונה הזו. אז הוא נחות ביחס אליו. שתראו, חייל צה"ל בין השניים.